16 שעות. 70 שעות. 60 שעות. 82 שעות. 58 שעות. 30 שעות בשבוע. מי מדבר על שעות עבודה? מדברים על שעות לימוד תורה. כיהודי עובד, חשוב לי להיות שותף בלימוד התורה ובקיום של לומדי התורה. לדעת שבזכות המעשרות שלי יש אברך שיושב ולומד וזה עוזר למשפחה שלו, אין תחושה טובה יותר מזה. כשאני עובד, אני עובד למשפחתי, מפרנס את משפחתי. אבל הם דואגים לכל העולם כולו. בזכות תורתם, העולם עומד וקיים. אני לא יושב ולומד, אבל את הערכה שלי לתורה אף אחד לא ייקח ממני. אתם יודעים מה זה ערבות? ערבות זה שאתה נותן מהמעט שיש לך למען האחר. זה הדבר הכי חשוב שיש בעולם. היום יש לנו את ההזדמנות לעסקה הכי טובה בחיים. לתמוך לפחות באברך אחד שיוכל לשבת וללמוד תורה יומם ולילה. כל תרומה שלכם היום מוכפלת על ידי תורמים מחול, כך שהשקל שלכם שווה פי שניים. בכ"ט ולמד אדר א', יששכר באוהליך. רשת הכוללים הגדולה בעולם יוצאת למבצע התרמה. מפעל התורה האדיר הזה עומד בסכנת קריסה. ולכן בפעם הראשונה מזה כ-35 שנה, מרן שר התורה הרב חיים קניאבסקי הודיע כי יישא למירון להתיר בתפילה על התורמים. תרמו עכשיו והיו שותפים בקיום התורה, ותזכו לברכתו של הרב חיים קניאבסקי על ציון הרשב"י במירון, לישועות בכל העניינים. יש לנו עם לא גדול, ורק חלק קטן ממנו לומדים תורה. אני חייב להיות חלק מזה, חייב. יששכר באוהליך, שותפות עם לומדי התורה.